פרק ט. ראיתי את אדוני ניצב על המזבח ויאמר, הך הכפתור וירעשו הסיפים ובצעם בראש כולם, ואחריתם בחרב אהרוג, לא ינוס להם נס ולא ימלט להם פליט. אם יחתרו בשאול משם ידי תיקחם, ואם יעלו השמיים, משם אורידם. ואם יחבאו בראש הכרמל, משם אחפשו לקחתים. ואם יסתרו מנגד עיניי בקרקע הים, משם אצווה את הנחש ונשכם. ואם ילכו בשבי לפני אויביהם, משם אצווה את החרב והרגעתם, ושמתי עיני עליהם לרעה ולא לטובה. ואדוני אלוהים הצבאות, הנוגע בארץ ותמוג, ואבלו כל יושבה, ועלתה חייאור כולה, ושקעה כאור מצרים. הבונה בשמיים מעלותיו, ואגודתו על ארץ יסדה, הקורא למי הים, וישפכם על פני הארץ, אדוני שמו. הלא כבני חושיים אתם לי בני ישראל, נאום אדוני. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתיים מכפתור, וארם מקיר. הנה עיני אדוני אלוהים בממלכה החטאה, והשמדתי אותה מעל פני האדמה. אפס, כי לא השמד אשמיד את בית יעקב, נאום אדוני. כי הנה אנוכי מצווה, והניעותי בכל הגויים, את בית ישראל, כאשר ינוע בקברה, ולא ייפול צרור ארץ. בחרב ימותו כל חטאי עמי, האומרים, לא תגיש ותקדים בעדנו הרעה. ביום ההוא אקים את סוכת דוד הנופלת, וגדרתי את פרציהן, והריסותיו אקים, ובניתיה כימי עולם. למען ירשו את שארית אדום, וכל הגויים אשר נקרא שמי עליהם, נאום אדוני עושה זאת. הנה ימים באים, נאום אדוני, וניגש חורש בקוצר, ודורך ענבים במושך הזרע, והטיפו ההרים עסיס, וכל הגבעות תתמוגגנה, ושבתי את שבות עמי ישראל, ובנו ערים נשמות וישבו, ונטעו חרמים, ושתו את ינם, ועשו גנות, ואכלו את פריהם, ונטעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהיך.